חברים יקרים, בני משפחת ברונו, זוכה יקרה וזוכים יקרים. אתה שואל את עצמך כשאתה קורא את קורות חייה של מדינת ישראל מצד אחד, ולידן מביט על דמויות מסוימות, עד כמה אנחנו חייבים תודה למנהיגים שאינם רשומים מעל דפי ההיסטוריה כמנהיגים פוליטיים, אבל הם אלה שליוו אותנו, הוליכו אותנו והצילו אותנו לא פעם ולא פעמיים ממהלכים שגויים שמחירם קשה, או חילצו אותנו מצרות שנכנסנו אליהם אולי בכורח הנסיבות, והם אלה שידעו להוציא אותנו מהם. המחלקה לכלכלה באוניברסיטה העברית סיפקה, סליחה על המילה, יותר מחברה או חבר אחד שעמדו בחזית המיוחדת הזאת. מיכאל ברונו היה כזה. ברקע החינוך, בדור שבין שואה לבין תקומה, מי שנולד עוד בגרמניה והגיע ארצה, ובנה את עצמו אצל טובי המורים, ויצא לאחר מכן לעשות את הדוקטורט בארצות הברית אצל קנת אירו, שהוא אגב מבאי הבית הזה, בקייצים, ומסביב לדמויות כמו מיכאל ברונו יכולנו לבנות את המכון ללימודים מתקדמים ואת המכון לחקר הרציונליות. השילוב הזה של דמות מופת, של אדם שמוביל מחקר בכך שהוא מייסד את שפת המחקר, לצד ייסוד שפת המחקר לאחר מכן הוא יכול לפתור בעיות יומיומיות והוא לא מתחמק מהם, כי העולם הוא לא רק מחקר בסיסי, אתה שואל את השאלות מהמציאות ולא מתבייש לשוב אל המציאות ולהציע פתרונות. ולצד זה, ברונו, כמו חברים אחרים מן המחלקה שלו, כמו חברים אחרים מאיתנו, עמדו בהפגנות שמהותן הייתה מצפון, וכיצד תראה דמותה המצפונית של מדינת ישראל באותן השנים. בגופים שהם וולונטריים וחצי פוליטיים, והכל בדמות אחת. הוא נפטר קצר ימים אחרי מאבק קשה במחלה, לסרטן, שנת 66. לחלק מאיתנו הפטירה הייתה פתאומית. ויפה עשה יד הנדיב, בכך שהיא מנצלת, והמילה לא באה חס וחלילה לביקורת, דמויות מופת כדי לחבר אליהם אנשי מופת, דמויות שאינן ואנשים שהם כאן. ונוצר עכשיו ברנד. אני זוכר את עצמי בטקס הראשון ב-99, רוני הייתי אז רקטור, זה היה כאן למטה, טקס מאוד אינטימי, שני זוכים, ולאחר מכן, שנה אחרי שנה, ככל שיכולתי לראות, תסתכלו על הרשימה כיום. היא ממלאת את השלושה עמודים שלכם, אבל קורות החיים של כל אחת ואחד מהם, ההישגים המחקריים שלהם, וחלקם היום מובילי האקדמיה, פשוטו כמשמו הישראלית למדעים, זוכי הפרסים היוקרתיים ביותר, אלה המעצבים דרך, ותכליתו של הפרס להראות שמה שעשה ברונו הוא נכון, שאפשר להישאר כאן, להמשיך במחקר, להוביל את המחקר בארץ שיהיה מופת לעולם. זאת היא הברכה שלי לכם הזוכים. אתם מקבלים פרס, אבל מתחייבים. הבר הוא גבוה מאוד. אתם תשמעו אחת הזוכות מ-2006, תציג בפניכם את פירות המחקרה, ויגיע יומכם גם כן להיות באותו המקום. כיום אתם כבר עטורי פרסים, נשואי תארים גבוהים, בני המשפחות שלכם פחות או יותר שואלים את עצמם למה גררו אותם הנה, בגלל שההורים שלכם הם נפלאים, ואתם עוד תלמדו מה שהם כתבו, אם אתם תהיו מספיק חכמים, יש לכם גנטיקה טובה, סביר שאתם תלמדו את זה. אבל אני יודע שאנחנו נלמד את הדברים, הרי אחריכם חיזרו וזכו בכם אוניברסיטאות נהדרות, לצערי אנחנו נהנים לארח אתכם, הייתי מאוד שמח לראות אתכם בסגל האוניברסיטה העברית, קראתי את השפות שאתם בניתם, תודה לכם, אבל אני מבקש תזכרו להודות ליד הנדיב. תיקחו את החבורה שזכתה בפרס רוטשילד, שחלקכם הייתם שם. תראו איך הם עולים לפרס ברונו. תלוו אותם אחרי זה עד לשנים שהם הגיעו לפרס רוטשילד, ובדרך הייתם גם במכון ללימודים מתקדמים. זה לא שיוצרים פה את מגדל השן, פה יוצרים את האליטה המשרתת. תזכו לשרת, תזכו להיות אליט אקדמית. תודה. תודה רבה לפרופסור בן ששון. אני רוצה להזמין את פרופסור אהרון שי, רקטור אוניברסיטת תל אביב. טוב.
ערב טוב, אני שמח מאוד להיות כאן, מוכרח להגיד שזה נותן תחושה של דז'ה וי, משום שבבניין מייזר זה כפי שנקרא בעבר, כן, בילינו הרבה מאוד שעות, גם לימודים, גם אהבות, גם חוויות ראשונות, זה טוב טוב לחזור הנה באמת. ויתר על כן, באמת בקואינסידנס יוצא דופן, האולם הזה עצמו, שהוא רב של פרופסור שלמה פינס, שהיה עומד שם, אבל אנחנו, זה היה בנוי הפוך. מה? לא באולם הזה. אם מאיה לא תתקן, מה אכפת לך שזה היה באולם הזה? מאיה, מה קורה, מאיה? אז אני אומר לה, לא היית... איצי, לא, אני, את מכירה, אני מכיר אותה 60 שנה, האמת, היא לא נמצאת 60 שנה, אבל אני מכיר את המשפחה 60 שנה, וגם צעירה כל כך שהיא לא יודעת ששלמה פינס ירצה גם באולם הזה. עכשיו ככה, זהו, עכשיו, לכבוד הוא לי, קודם כל אני רוצה להגיד לנשיא האוניברסיטה העברית, שעוד חזון למועד, גם האוניברסיטה העברית תקבל פרסים, זה רק עניין של זמן, זה קורה... במשפחות הכי טובות. אני בכל אופן, כפי שאתם יכולים לראות, אני מאוד מאוד גאה, למרות שאני תוצר של האוניברסיטה הזאת, ובזכות בהחלט, על התארים בכל אופן הראשון והשני, אז אני רקטור אוניברסיטה תל אביב, ונמצא שם שנים רבות מאוד, אולי יותר מדי, ולכן הטקס הזה מאוד מלבב ומשמח אותי, שיש לנו באמת את הזוכים היוצאים מן הכלל האלה, שברשותכם אני אגיד עליהם כמה מילים, כי זה מה שאמרו לי גם להגיד. אני בכל אופן רוצה להשתמש בהזדמנות הזאת שיש לי להודות ליד הנדיב. אלה אנשים יקרים, באמת אריאל וייס ואשר רגל, אני אגיד גם אותם בשמותיהם, שאיתם אני עומד בקשר יומיומי, והתרומות של יד הנדיב נאמרו על ידי הנשיא. אני בכל אופן שמח ולהגיד לכם שזאת חבורה שיושבת עם יד על הדופק כל הזמן רק לסייע, ובעיקר במקרה שלי למדעי הרוח אני רואה מתוך הסכנות הגדולות שקיימות למחשבה ולרוח בימים אלה, הם מחזיקים וכמובן בסיוע לעתים של הוועדה לתכנון ותקצוב. הפרויקט הזה הוא מוכר לכם, אם כן אנחנו באמת, ואני מבין שזאת פעם שנייה שהמכון הישראלי ללימודים מתקדמים קיבל על עצמו את העול, ואני מברך אותו, אני בטוח שיעשו את העבודה בצורה יוצאת מן הכלל. ברשותכם אני אגיד כמה מילים על האנשים שלנו. אני פגשתי את יובל אורג רק הרגע, וחשבתי שיבוא גם מישהו ממכון ויצמן וודאי ידברו עליו רבות, והמזל שלא ידעתי שאני צריך לדבר עליו, כי לא הייתי יכול להגיד הרבה דברי חוכמה כאשר מדובר על פיזיקה או על תיאוריה של condensed matters. אני אלמד את זה אחרי הערב הזה. מכל מקום אני רוצה לציין את שני האנשים שלנו שאני מכיר אותם היטב מהאוניברסיטה שלי, את פרופסור נעמה פרידמן שהיא פרופסור לחינוך ועומדת בראש המעבדה לחקר התפתחות ילדים וכן בראש מעבדה לשפה ומוח. היא השלימה את לימודי הדוקטורט בשנת 1999 אצלנו בתחום הפסיכולוגיה הקוגניטיבית, ולאחר השלמת לימודי הפוסט דוקטורט באוניברסיטת קליפורניה בסן דייגו היא הצטרפה לסגל של בית הספר לחינוך אצלנו. ואני הייתי אומר שהיא וגם רן שפיגלר שאדבר עליו עוד דקה מוכיחים שאפשר ואפשר לעשות דוקטורט ודוקטורט מוצלח גם בארץ ישראל. יש לי על זה קצת ויכוחים, כי יש כאלה שחושבים שמוכרחים לנסוע לחוץ לארץ, אני לא נגד, אבל אפשר גם במקרים קשים במיוחד להיות גם פה, ואנחנו רואים את התוצאות. היא נמנית על גם נמנית על סגל חברי ההוראה בחוץ לארץ באוניברסיטת קוני בניו יורק, והמחקר של פרופסור פרידמן הוא בתחום הנאו-פסיכולוגיה של השפה והקריאה. זה נושא מוביל גם אצלנו וגם בעולם, אני חושב שנמצא בחזית, בעיקר בחקר מנגנונים המוחיים העומדים בבסיס ההתנהגות הלשונית.
ואני יכול להכביר עוד ועוד מילים על המודולריות של הייצוג הלשוני במוח שעוסקת בהם, אבל אני, ונקודות נוספות כדאי לקרוא עליה עוד ועוד, אני רוצה לציין דבר שלא נאמר אולי בפמפלט שלכם, ולכן כן אומר זאת, שאני מתרשם, וחבריי להנהלת האוניברסיטה, מפרויקט יוצא מן הכלל שעומדת בראשו נעמה, וזה הפרויקט של המצטיינים, זה מצטייני לאוטמן אנחנו קוראים להם. זו תוכנית שבאמת מובילה את הצעירים ואת המוכשרים ומקדמת אותה, ואנחנו עוקבים, אני אגיד זה גם לאשר, אנחנו עוקבים אחרי הבוגרים, ואנחנו רואים כיצד התוכנית הזאת של עדי, על שם עדי לאוטמן, למעשה נספגת גם בחברה הישראלית, לצערי גם באוניברסיטאות הטובות בעולם, לגבי אלה שלא מצליחים להיקלט אצלנו. בכל אופן, אני אזכיר גם את הנושא של הפרעות בקריאה ותגליות חשובות מאוד בתחום הזה, בדיסלקטיות, בדיסגרפיה וכדומה. החבר השני שלנו, רן שפיגלר, בא מבית הספר לכלכלה באוניברסיטת תל אביב, וגם הוא מחזיק במשרה חלקית במחלקה לכלכלה, הפעם ב-University College בלונדון. לי עצמי יש קצת בעיה, היה לי גם ויכוח עם המחלקה שם, אני לא יודע מה חושב מנחם, אני אגיד את זה באחד הטקסים הבאים, על העניין של פיצול, ואנחנו בדרך כלל לא מתירים את זה, אבל בהחלט שמחים על קשר שנוצר. רן הוא מוצר גם כן מלא של אוניברסיטת תל אביב, גם לימודי הדוקטורט והתארים הקודמים, שוב הוכחה שניתן לעשות, וגם בכלכלה באוניברסיטת תל אביב. הוא שהה כפוסט דוקטורנט באוקספורד ובמכון ללימודים מתקדמים של פרינסטון, ומיד לאחר מכן שב לארץ, ועל כך כל הכבוד. מחקריו מרוכזים בתיאוריה כלכלית ובמיוחד במודלים כלכליים של רציונליות חסומה, ובתל אביב הוא יסביר לי את הנושא הזה של החסימות של הרציונליות הזאת. אני, אם כן, וזהו נושא מרכזי כפי שלמדתי בחזית המחקר בתיאוריה כלכלית עכשווית. ספרו על ארגון תעשייתי ורציונליות חסומה התפרסם לפני שנתיים, ואני יכול גם כן במקרה של רן להעיד שהוא אזרח יוצא דופן באוניברסיטה שלנו, ואחת הבעיות שגם דיברתי איתו על זה היום, ואני יום יום עוסק בכך, זה לגייס אפילו את הצעירים שלנו מהישראלים שסיימו בעיקר בתחום הזה של כלכלה, מאוד קשה לה, והם נתנו לי, זה לא סוד כי אני לא מספר את השמות, נותן את השמות, אבל 3-4 אנשים לאחרונה, כאשר על יד כל אחד רושמים שיש סיכוי של 10% או 15% שיגיעו לכאן, ומדובר על אנשים שלמדו באוניברסיטה הזאת וגם אצלנו. אנחנו באמת רוצים למשוך אותם. אז אני מודה לאכסניה, למיכל שסייעה לי כאן ברגע של מבוכה, ומאחל לכל השלושה זוכים כל טוב ממני ומהאוניברסיטה. תודה רבה. תודה רבה. I'll speak in English, actually. First of all, it's a pleasure to be here. It's always a pleasure to be at the Institute for Advanced, the Israel Institute for Advanced Studies. And one of the things that makes this place so special is the way it's able to bring together people from all over Israel, but also from all over the world, and to, on the one hand, protect them from the demands, the everyday demands of academic life, and also offer them an opportunity to broaden horizons and work in sort of a thoughtful and deeply engaged manner with excellent colleagues. And the connection between the Bruno Awards and the Institute is something that we began 2 years ago, and it seemed like a natural connection to us, because the Bruno Award also, first and foremost, recognizes excellence. And it's always a pleasure to see how this list grows and to realize what a tremendous number of outstanding people exist in this small country. And the potential that comes not only from the individuals, but from the potential of bringing these individuals together in some way is something that we're always happy, overjoyed to follow along. The Bruno also tries to offer some relief from
daily demands, and it's looking at the list of the impressive list of the Bruno winners, I just don't have to say thank you to all the very formidable academic committees that have worked very hard to make this award and this list continue to be so impressive after so many years. So I want to take just a moment to thank the board of the Israel Institute for Advanced Studies, who's the current committee of the Bruno Award, for all the work that they put in, and especially to thank Michal, who not only adopted the Bruno happily a year ago, but treats it as her own child, and with all the creativity and enthusiasm and thoroughness that she brings to everything else at the Institute. And I hope that this, as every year, is an opportunity for us to meet new people and to build long-term ties for whatever we can continue to help in the small way that we are able to help to the work that everybody here is doing. So thank you very much. Thank you. Good evening. I'll do it in English because we have here many fellows from abroad. So sorry for my broken English, but still, I hope you'll bear with me. So the Israel Institute for Advanced Studies really honored, and I just want to share with you some of my feelings to serve as a new home, basically, of the Michael Bruno Memorial Awards. I'm really proud and welcome all of you to this special award ceremony here at home, basically. And the award was really established with an eye of identifying Israel young, enthusiastic, outstanding scholars and scientists in all fields. And the idea was to recognize this, I would say, outstanding individual based solely on their academic achievement. Namely, no restriction to fields, to university, sorry, Menachem, to study, affiliation, gender. As of today, there are 43 laureates, and we are happy to add another three excellent laureates to this list. Looking back at the past 15 years, as Menachem mentioned, these three packed pages of this beautiful, beautiful booklet, and thanks for this, we are, I would say that if you look at the names of those who have been awarded this honor, it is really with pride that I noted that how many of them became really international and national leaders and the leaders in the field. So I would like to demonstrate it with one very small demonstration. We are having, I don't know how many of you are familiar with what's going on in this beautiful building, after Miser building, I mean, those days. But we have a research group coming from abroad and all over the world, really to stay with us for a year or so. This year, we have three research groups that are composed of Israelis and international fellows that stay with us. The idea is really to provide them the environment and the support, or in other words, to move aside and let them do what they know to do the best, which is research and science and scholarship. So it just occurred to me that three of these leaders of those current research group are actually awardee of Bruno Awards. I didn't know it, but it's amazing because this is irrespectively to having them being a Bruno Awards, it just happened that they keep moving the fields. And this is something quite amazing. Maybe I'll just mention the names. Elon Lindenstrauss, who won the prize in 2008, is a Hebrew University professor at the mathematics, and he also awarded the Fields Medal, so in 2010, and this is really, is a leading of a group now here. Gidon Boak, who I think is here, from Jewish philosophy, hi Gidon, from Jewish philosophy from Tel Aviv University, an expert in Jewish magic, especially in antiquity and Middle Ages, and is a fellow in the group on today on a Greco-Roman period. Meir Shachar, who is East Asian studies from Tel Aviv, is also a leader of a group, and his expertise is in Chinese material arts history, Chinese literature, and so on.
So it's a little bit strange. Is it just a coincidence that three of them are leading groups? The answer is no. I think it tells us something, that being a leader, it's not something, it's something that you grow with. And fortunately, I think the Bruno Awards identify those people that are keep contributed to their community. So just to finish up on a personal note, preparing this award, a few words to say to you, I was giving an additional gift for me personally for learning about so many interesting fields outside of my own familiar domain, which is biology, neuroscience, computational biology, and so on. So from philosophy of Jewish history to linguistics, I mean, I really learned a lot in this role. And this is one of the most, I would say, fulfilling part of my duty as a director here is to learn. And I feel that it's a gift for me rather than, so you give me a gift every time. So this year, the winners challenged me even more because from Majorana particle and bound states of Majorana, quantum wires and so on, to the mysterious of those events that you cannot measure and at the same time also see them, and they are anti-particle to themselves. I mean, amazing story that I learned. And it's really fantastic. The mystery of the brain and the impairment of the brain and hearing and speech and so on, and even maybe the behavioral of economics and the organization that clearly affects our life daily. So again, thanks to Yad HaNadiv and to the university for according me to this privilege and to act as the head of this prize committee and to this unique, exciting institute that I'm leading. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
השנה להעביר את ההרצאה פרופסור מירב אחיסר, זוכרת הפרס על שם ברונו בשנת 2006. פרופסור אחיסר היא פרופסור לפסיכולוגיה ומדעי המוח הקוגניטיביים באוניברסיטה העברית. מחקריה עוסקים בקשרים שבין תופעות פסיכולוגיות לבין מכניזמים פיזיולוגיים ומתמקדים בשנים האחרונות בקשרים בין ליקויים תפיסתיים של קריאה ולמידה לבין מוגבלויות קוגניטיביות. פרופסור אחיסר, בבקשה. נושא ההרצאה הערב הוא מהי רכישת מיומנות. תודה רבה. יש פה שלושה כאלה שאני אזיז ל... אולי אתם מנחשים מה זה, אבל אני... רגע. את הסוד הכמוס. הכי טוב שזה יהיה כאן, כן? זאת אומרת, מי שרוצה רמז למה לך לדבר עליו, איפה צד? לא, זה יותר נוח. זה יהיה? טוב, לעונג כמובן. לתת את ההרצאה, אגב, אני לא יודעת, זו פעם שנייה שאני, אני האנטרטיימנט הקבוע בתקסים האלה. אני, זו מחמאה עצומה, אגב. אז איך רוכשים מיומנות? למשל, לא רק שזו, זה לא רק מיומנות, אבל איך רוכשים מיומנות באופן כללי? אם יש מסר שאני חושבת שהייתי רוצה להעביר, זה לגבי פסיכולוגיה קוגניטיבית. אני חושבת, אולי התובנה הכי גדולה שיש לתחום, בעיניי, זה הרעיון או התובנה, שיש לנו שני סוגי זיכרון. זיכרון לטווח קצר. וזיכרון לטווח ארוך, שהם שונים במשהו מאוד מאוד עקרוני, וזה שהזיכרון לטווח קצר, שהוא מה שאנחנו משתמשים בו בכל פעולה שאנחנו עושים, לא חשוב על מה, הוא קטן, קטן להחריד, משהו כמו ארבעה פריטים, שאנחנו יכולים לחשוב, אז איך אנחנו עושים דברים כל כך מורכבים, אל כל מה שאנחנו יכולים לזכור ברגע מסוים, ולעבוד עליו הוא בסך הכל ארבעה פריטים, וכאן בא לעזרתנו זיכרון לטווח ארוך, שאפשר להגיד שמבחינה, מכל בחינה מעשית, בוא נגיד שהוא, אפשר להתייחס אליו כאל אינסופי. ואיך זה קשור? כי למעשה מה שאנחנו עושים ברכישת מיומנויות, זה השאלה של המעבר מהשימוש המאוד מאוד מוגבל בזיכרון קצר, זיכרון לטווח קצר, שמאפשר לנו לעשות מטלות מאוד מאוד ספציפיות. אני, כמעט כל שאלה שנשאל אתכם וטרם נשאלתם עליה בעבר, ותהיה כרוכה באיזושהי פעולה חישובית, אתם יודעים מה, אתן לכם לחבר, רק בשביל התרגיל, אתן לכם לחבר שני מספרים עם שתי ספרות. אני אעשה את זה כזה שתצטרכו להעביר. 58 ועוד 97, אני מאתגרת פה, את כל הקהל, מקטן ועד גדול, אני לא אשאל אתכם את התשובה, אבל הנקודה היא שכולם יודעים מה צריך לעשות, והעומס הוא העומס על הזיכרון לטווח קצר, ואני מאתגרת אתכם בזה שצריך להעביר שם את העודף לצד השני, אתם צריכים לזכור אולי קצת יותר מארבעה פריטים, ואם עמדתם בזה יפה, אני אוסיף לכם ספרה ואז אנחנו קורסים. ואז מה עושים? אז פה אתם לוקחים עיפרון, אבל יש הרבה מקרים שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, והצורה שבה אנחנו רוכשים מיומנות, זה התהליך שבו אנחנו מעבירים את הדברים הקשים האלה לזיכרון לטווח ארוך, ואז השאלה, אנשים מיומנים, ג'אגל בעצם, בין מה שהם צריכים לעשות, ולוקחים יחידות די גדולות שהדברים ששמורים להם בזיכרון לטווח ארוך. אולי הקבוצה שנחקרה הכי הרבה זה, זה מאסטרים בשח, תודה. אחד הדברים שנעשו עבודות מאוד מאוד יפות כבר לפני 40 שנה, הם אמרו, רגע, הרי כולנו יודעים, כולנו, זאת אומרת, החוקרים יודעים שטווח הזיכרון הקצר שלנו, משהו שלא ראינו קודם, אנחנו יכולים לזכור נורא נורא מעט פריטים, אני אתן לכם דוגמה. יש לכם 4 שניות לנסות לזכור את אוסף, את הלוח הזה, אוקיי? Try hard,
עכשיו, כמה טוב תזכרו, זה תלוי בניסיון שלכם. ואני לא אבקש מכם, אבל בעיקרון נסו לשחזר את מה שהיה כאן. והרעיון הוא שאם לא הייתם, לא הייתם בסצנריו הזה, זה מפעיל לכם את הזיכרון לטווח קצר, כי אתם לא יכולים לשלוף זיכרון לטווח ארוך שיעשה את זה. לעומת זאת, אנשים שהם מומחים בשח, בארבע שניות הם משחזרים מצוין דבר כזה. יכולים לתת להם סדרה של כמה מהלכים כאלה, והם משחזרים מצוין, מתי הם כושלים, נותנים להם לוח שח עם סידור בלתי אפשרי. זאת אומרת, בעיקרון זה בדיוק אותו סוג של זיכרון, אבל זה לא סצנריו שהם נתקלו בו קודם. הוא לא דומה למהלך. עכשיו, זה לא שבכל מהלך בדיוק נתקלת, אבל זה בנוי על מהלכים. אני אגב הוצאתי את זה מהאינטרנט, מאחד המשחקים היותר מפורסמים שהיו. לא ידעתי, אז אם יש ביניכם מישהו שמשחק הרבה, יכול להיות שהיה יכול לשלוף את זה. אבל אני יכולה להקל עליכם ולעשותכם, לפחות את מי ששיחק קצת שח, שזה רובכם בטח, במידה מינימלית, ולראות איך אתם כן שולפים משהו בצורה יעילה מטווח קצר. אוקיי, יש לכם ארבע שניות לשחזר. רמת המורכבות שיש פה היא לא יותר קטנה. אבל בוא נגיד, עד השלב הזה כולנו הגענו, אוקיי? זאת אומרת, את החלק הזה כולנו יכולים לשלוף מזיכרון לטווח ארוך, וזה לא רק זה, אלא ישר יש לנו גם רעיונות מה עושים הלאה. את השלב של הפתיחות הבסיסיות כולנו מכירים, אז אתם, כולכם, כולנו עם קצת ניסיון, מומחים לשלב א'. מה שאנחנו חוקרים זה את המעבר הזה, אנחנו לא חוקרים את זה על שח, אנחנו חוקרים את זה על תפיסה, אבל המחשבה שלנו במעבדה זה שבעצם אותו פרינציפ של איך אתה עובר מנוביס, חסר ניסיון, למאוד מיומן, זה משהו מאוד מאוד דומה, ומה שאתה צריך זה לתפוס את המבנים שחוזרים על עצמם, בין אם אתה מודע לזה או לא. כי המומחה זה לא שהוא שולף את אוסף הפריטים, אלא זה בנוי אצלו, מיוצג אצלו באיזושהי צורה מסודרת, ומה שאנחנו רוצים שהסדר הזה ישקף את מה שבעצם צריך לדעת על אותו תחום מיומנות. נתחיל לתת לכם איזושהי דוגמה תפיסתית מאוד מאוד פשוטה. מה, יש פה משפט. אוקיי, אז כולכם מומחים בדיבור, זה דיבור, זה בעברית אמנם, אבל מה נאמר כאן? הכביש היה חלקלק. בוא נשמע את זה שוב. א', עשיתי אתכם מומחים למשפט אולי לא נורא מעניין, אבל מה קרה פה? בעצם אתם באתם כבר עם מומחיות, נתתי לכם דוגמה שאתם לא מכירים, אבל נורא קל לכם להתאים את הציפיות שלכם בתחום המומחיות שלכם לדוגמה הזאת. אני יכולה לתת עוד דוגמה ששוב תראה. עוד אפיון של מומחיות, אין, אתה צריך, זה מאוד מייגע. זה לא שפעם אחת הבנת, זה טוב לכל הדוגמאות. את הדוגמה הזאת יצטרכו ללמוד. הוא צבע את השלט. הוא צבע את השלט. אוקיי, זה עובד. אז אנחנו... זהו. סורי. אני רוצה לעבור, אוקיי. אז... ומה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את זה לעוד יותר פשוט. היינו בשח, עברנו לתפיסת דיבור, אנחנו לוקחים את ה... מזקקים את השאלה ושואלים אותה על שאלה... על שאלה עוד יותר פשוטה, והיא... אם אפשר טיפ-טיפונת להגביר את זה, שמעתם שני הצילים? וכל מה שאנחנו שואלים על שני הצילים האלה, זה מי משני הצילים היה יותר גבוה. עכשיו, אולי זה כבר ברח מזיכרונכם, כי... זיכרון לטווח קצר הוא דבר חמקמק. וזה גם דוגמה מאתגרת, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, זה אנשים באים למעבדה, וזה כמו שהם צריכים לעשות. בין כל זוג כזה הם צריכים להגיד מי משניהם יותר גבוה, פה יש המחשה ויזואלית שעוזרת, ואנחנו מודדים את ההתנהגות שלהם, ומודדים עוד כמה דברים מהמוח בזמן שהם עושים את זה. אז אנחנו מודקים כמה טוב הם עושים את זה. ככל שהבר הזה יותר גדול, סימן שהם צריכים רווח יותר גדול, סימן שהם פחות טובים. אנחנו רוצים שההפרש שהם יידרשו לה יהיה יותר קטן. אנחנו עושים את אותה מטלה, לכאורה אותו דבר. שוב אנחנו שואלים איזה משני הצילים יותר גבוה, אבל כאן אנחנו מכניסים משהו מאוד פשוט.
לא מודע לנבדקים גם אחרי ששואלים אותם. מאוד קל לראות את זה, כי כל הרעיון הוא להמחיש את זה. הם עושים בדיוק את אותה מטלה, אבל מה שקורה פה, שבמקרה הזה, הצליל הראשון הוא תמיד אותו דבר. אם אנחנו מסתכלים על איך אנשים מבצעים את המטלה עכשיו, אנשים מבצעים אותה הרבה הרבה יותר טוב. אם אנחנו שואלים אותם, אוקיי, מה היה ההבדל? אין להם שמץ של מושג. אוקיי? זאת אומרת, יש משהו במבניות הזאת שעוזר להם לבצע הרבה יותר טוב, למרות שהם לא יכולים להצביע עליה באופן מודע. ומה אנחנו שואלים? בסדר, אז אוקיי. אז הפרינציפ שאנחנו רוצים לעבוד עליו, יש פה מבניות נורא פשוטה. המקרה הכי פשוט שאפשר לחשוב עליו של מיומנות. מה זאת אומרת? אתה לא מומחה לחלוטין כשאתה עושה את זה לכל הפרש, אתה בעצם אולי למדת מאוד מהר לעשות את זה כאשר יש מבניות שאתה מזהה אותה. מה קורה כשאנשים עושים את זה? אנחנו מסתכלים על שני מדדים מוחיים. אחד, אנחנו מכניסים אנשים למגנט, אוקיי? מרצונם, בשמחה, זאת אומרת, אנחנו החלק, אני חושבת שבשמחה, הם חוזרים ונכנסים למגנט, ומה שאנחנו עושים זה אנחנו משמיעים להם את הצלילים בזמן שהם נמצאים במגנט, ומה שאנחנו רוצים לדעת, פה אנחנו מסתכלים על המוח, אנחנו מנפחים אותו, שאלו אותי פעם וירטואלית, למען הסר ספק, זאת אומרת, אנחנו, זה אילוסטרציה, כאילו אנחנו שמים בלון, אבל אנחנו, זה הכל בכאילו, זאת אומרת, אנחנו מנפחים אותו, כדי שאפשר לראות את כל המשטח, גם את הקיפולים, וגם את הבליטות, הכל פה, אז הקיפולים נראים כמשהו כהה פה, הכל כמשטח, כדי שנוכל לראות איזה אזורים הופעלו, כאשר אנשים שמעו את הצלילים האלה. והכי מעניין אותנו לדעת, זה איזה אזורים מופעלים שונה, כאשר יש מבניות שחוזרת על עצמה, לעומת כאשר אין מבניות שחוזרת על עצמה, מה קורה פה כשאנשים שאנחנו יודעים משתפרים, מה קורה במוח? אז הדבר שאנחנו רואים, זה שקודם כל, זה כמובן לצורך המחשה, מופעלים אזורי שמיעה. זה האזור במוח שמופעל כאשר אנחנו משמיעים צלילים. עוד דבר שאנחנו רואים, תשימו לב, אנחנו מסתכלים פה על צד שמאל, אוקיי? ניפחנו את החצי השמאלי של קליפת המוח, ומה שאנחנו מסתכלים פה, מה שאנחנו רואים פה זה פעילות של שני אזורים שעולים תמיד כאשר אנחנו נותנים לאנשים לזכור משהו. מה אנחנו נותנים לאנשים לזכור פה? פאפ. תזכרו? פאפ. אוקיי? אנחנו צריכים לזכור בין הציל הראשון לציל השני, כדי שיוכלו להשוות איך הם יכולים לדעת. זה נשמע קרוב, אבל זה לא באותו זמן, אז כדי שנוכל להשוות, אנחנו צריכים לזכור את זה. מסתבר שאפילו זיכרון כזה פשוט מפעיל את הזיכרון המאוד מצומצם שלנו, ופה רואים את ההפעלה הזאת. מה יש לנו כאן? שזה בצד שמאל. זה אזור של תנועה, וזה מופעל כאשר אנחנו לוחצים על תשובה ביד ימין. מופעל בצד שמאל, האזור של תנועה של היד הנגדית. עכשיו השאלה היא, איפה אנחנו רואים הבדל? זה בגדול האזורים שמופעלים בשני התנאים. אנחנו עושים הבחנה, צריכים לזכור, ואנחנו עושים את המטלה הזאת. עכשיו זה פשוט אילוסטרציה של מה שקורה, כאשר אנחנו יושב בן אדם במגנט ושומע את המטלה, הייתם יכולים לדעת אם יש פה צליל שחוזר על עצמו או לא? התוצאות שלכם אומרות. אז אנחנו רואים בהדרגה את ההפעלה של האזורים האלה, כמו שאמרנו, אזור שמיעתי, אזור של זיכרון ואזור של תנועה של האצבע. ומה שמעניין אותנו זה להשוות את האזורים האלה לעומת מה שקורה כאשר יש צליל קבוע. ומה שאנחנו נראה בהדרגה, זה שהאזורים האלה, תשימו לב, הפעילות בהם הולכת ויורדת. דהיינו, אמנם זו אותה מטלה, אבל האזורים שמופעלים כאשר אנחנו באופן אקטיבי, אזורי הזיכרון הקצר, שכמה שמסוגלים לזכור זה הרבה עבודה, כי אנחנו צריכים לדייק ולא יכולים לשלוף את זה, מופעלים פחות כאשר יש מבניות. אז למה? ההשערה שלנו שהמבניות עצמה, שזה לבנות את מה קורה בעולם, מיוצגת באזורים שהם לא האזורים הקדמיים האלה, אלא אזורים של תפיסה, אזורים של זיכרון, אזורים של טווח ארוך. זאת אומרת שמה שקרה שהמבניות הזאת, במקום לחשב אותה, אתה מייצג אותה באזור הזה, באזור התפיסתי, ולא צריך לעשות יותר את אותה פעולה, כי אתה יכול לשלוף את התוצאה. עוד מדד אחד שאני רוצה להראות, זה אנחנו עושים גם מה שנקרא EEG, מה זה ניסוי של EEG. יושבת פה באזור... זה באמת מאוד נחמד לעשות את הניסוי הזה, אגב, אתם כולכם מוזמנים. מה שאנחנו רואים פה, זה יש פה איזה כובע כזה, ועל הכובע יושבות אלקטרודות. אלקטרודות, מה שהן עושות, זה מודדות שינויים חשמליים מאוד קטנים
שבעצם מגיעים לקרקפת מפעילות חשמלית במוח. כל התקשורת במוח היא בעצם פעילות חשמלית, ומה שאנחנו מודדים זה את התגובה כאשר אנחנו שומעים את הצלילים. כשאנחנו שומעים את הצלילים פעם אחת כשיש מבניות, ופעם אחת כשאין מבניות, ואנחנו רוצים לראות אז מה קרה פה. כמו שאמרתי, אם שואלים את האנשים, הכל אותו דבר מבחינתם. ומה אנחנו רואים? אנחנו רואים, זאת, אלה הגלים של התגובה שאנחנו מקבלים ברישום אלקטרודה פה. הרישום הזה הוא בעצם מסכם הרבה פעילות שקורית בדיוק בזמן הצגת הגירויים, ופה אני רק רוצה להראות לכם איך נראית תגובה כזאת. אז אנחנו, זה המתח שנרשם, זה הזמן, וזה המשך של הצגה של שני צלילים כאלה. פאפ, פאפ, אוקיי? מה אנחנו רואים? תגובה לצליל. תגובה ראשונה ושנייה לצליל, ואחר כך תגובה לצליל השני. הגל שמעניין אותנו זה מה שקורה כאן. מה זה הגל הזה? זה גל שלא אנחנו המצאנו אותו, לא אנחנו גילינו אותו, הוא גל מאוד מאוד ידוע, הוא גל שהמוח מייצר כשיש החלטה. מה שמעניין בו שהמוח מייצר כשיש החלטה, גם אם זו החלטה לא מודעת, זאת אומרת גם אם אני לא יודעת שהחלטתי, אבל בעצם כבר יש מספיק מידע ונעשתה החלטה לא מודעת, אפשר לגלות את הגל הזה. אז למה הוא מעניין אותנו? כי אנחנו לפי זה יכולים לדעת, להשתמש בגל הזה ולדעת מתי בעצם החליט הנבדק על איזה צליל יותר גבוה. זה לא הגיוני, הרי היית מצפה שיהיו שני צלילים, הוא שומע את הראשון, שומע את השני, ומן הסתם הוא יחליט אחרי השני. זה מה שאנחנו רואים במקרה הזה. יש לנו תגובת החלטה אחרי הצליל השני. אבל אנחנו יכולים לעשות מבנה אחר, וזה המבנה השני. זה אותו פרינציפ, אבל מה קורה פה? הצליל הקבוע הוא תמיד הצליל השני ולא הצליל הראשון, אוקיי? זה הצליל הקבוע, זה הצליל הקבוע, זה הצליל הקבוע. מה זה אומר? שאם המערכת בנתה את המבניות הכי פשוטה שאנחנו יכולים לראות, מבינה מה קורה פה, הנבדק לא יודע, אבל היא מבינה מה קורה פה, בעצם כבר פה. היא יכולה לדעת מי משני הצלילים הולך להיות יותר נמוך, למרות שהצליל השני עוד לא היה שם, אוקיי? וזה מה שאנחנו מקבלים אצל כל הנבדקים שעושים טוב. כל הנבדקים שעושים טוב, אם אנחנו מסתכלים על גל התגובה, מה שאנחנו רואים זה שכאשר הגירוי שהוא לא צפוי מגיע שני, הוא מגיע פה. וכאשר הגירוי שהוא לא צפוי, כן, שהוא לא צפוי הוא ראשון, בעצם יש גל החלטה, אוקיי? פה אין כלום. גל החלטה נדד ללפני הציל השני, אוקיי? שזה אולי קורה לנו הרבה פעמים כשאנשים שאנחנו מכירים מדברים אלינו, ויש לנו מושג לא רע מה הם הולכים להגיד לפני שהם אמרו, ואנחנו יכולים לענות להם לפני שהם אמרו את מה שאנחנו אמורים, ואנחנו יכולים להשיב על שאלות מוכרות לפני שהם נשאלו. זה אולי, זה אולי מעצבן לפעמים, זאת אומרת, בהינתן שאתה זה ששואל את השאלה, ואנחנו כולנו צפויים, אבל זה החוזק שלנו. החוזק שלנו זה שאנחנו לא צריכים ללמוד כל הזמן דברים חדשים. אם כל הזמן היו מפתיעים אותנו בשאלות שאנחנו לא מוכנים להם, מצבנו היה על הפנים. היתרון שלנו זה שאנחנו יכולים לצפות, שאנחנו כן לומדים, שאנחנו כן עונים על דברים שנשאלו עכשיו, אבל בעצם מאוד דומים לדברים שנשאלו הרבה פעמים, ואנחנו רואים את זה בעצם בכל הרמות. ההחלטה, במקרה שלנו הנבדקים מאוד ממושמעים, כולם נותנים את התשובה כאן. אבל גל ההחלטה, אם אתה מגלה את המבניות שישנה שם, ניתנה עוד לפני זה. עוד נקודה שאני רוצה להגיד עליה, אז למה זה קשור? אנחנו עובדים גם על דיסלקסיה. איך דיסלקסיה, שזה קושי ברכישת מיומנות קריאה, קשור לכל הסיפור הזה? אז למרות שדיסלקסיה, אנחנו מדברים על קריאה, שזה זיהוי משהו כתוב, אנחנו יודעים שהכתב הוא קשור ל... אנחנו לא מציירים חתול כשאנחנו רוצים לכתוב חתול, אנחנו מציירים חטף, אנחנו לעזור לי, וו, למד, ומחברים אותם. אז אנחנו בעצם משחקים פה במשחקי צלילים, עם הזיכרון לצלילים, הזיכרון הקצר הזה הוא לא מספיק אפקטיבי, זה יכול לפגוע גם ברכישת המיומנות של הקריאה, ואנחנו יכולים לראות את זה, וזה דברים שאנחנו רואים במעבדה, שאם אנחנו מסתכלים, זה פשוט, זה אותם בגדול על המקרה, איך אתה עושה כאשר אין חזרתיות בשני צלילים, פעם פעם, כאשר אין חזרתיות, איך אנשים שאין להם בעיות עושים כשיש חזרתיות, ומה שאנחנו להפתעתנו ראינו אצל נערות שיש להם קשיים בקריאה, שכאשר יש חזרתיות, זה לא נכון על כל אחד ואחד, אבל תופעה שהיא די שיטתית,
לא מרוויחים מהמבניות הזאת. זאת אומרת שאתה פחות מיומן בלהפוך את מה שאתה צריך לעשות כל הזמן כתהליך אקטיבי של קריאה למשהו ששולף על סמך מידע מאוד חלקי, כמו שראינו את הצעד הראשון במשחק שחמט, על סמך זה שאתה מסתכל על אותיות מוכרות, שומע התחלה של צילים מוכרים, אתה צריך בעצם לעשות שוב את המטלה ולא יכול לשלוף אותה על סמך הניסיון שהיה לך למרות ששמעת אותה הרבה פעמים. ואני אסיים עם השלכה משמחת לכל הרעיון הזה, וזה דבר שאני קושרת, לקשר את זה למה קורה בגיל מבוגר, מה שנקרא בונו וטרן, עכשיו אני עסוקה ביתרונות הגיל, וספר מעניין, ספר של גולדברג שנקרא The Wisdom Paradox, הוא גם פרדוקס החוכמה, הוא גם תורגם לעברית, אומר, מציין משהו מאוד מעניין. מה קורה עם הגיל? בוא נגיד גיל בוגר במיוחד. בוא נדבר על מאוד מאוד בוגר. מאוד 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 בוגר. במובנים מסוימים אנחנו מסתכלים על זיכרון לטווח קצר. לא משהו, אוקיי? הוא מתדרדר עם הגיל. זה no news. תכף ה-good news. אבל מה קורה עם זיכרון לטווח ארוך? לא כל כך נשחק עם הגיל. ואז איפה אנחנו מרוויחים? ואז הוא אומר, יש פרדוקס החוכמה, מה זאת אומרת? מצד אחד אנחנו יודעים שכושר החישוב האונליין שלנו יורד עם הגיל, אבל מאידך, תשימו לב, מי האנשים שמנהלים את העולם? How come? זאת אומרת, יש לנו נשיא, כל מיני דברים, אנחנו בונים עליו לעשות כל מיני דברים משמעותיים. אז השאלה, איפה אפשר לבנות ואיפה אי אפשר? מועצת השבט, זקני השבט, זה מושג ידוע. איפה בעיקרון, מה אומרת הפסיכולוגיה הקוגניטיבית או רכישת מיומנויות, איפה היתרונות ואיפה החסרונות שלהם? המיומנויות שהם רכשו במשך הרבה שנים, הם די שם, הם די שמורות. היו הרבה שנים של רכישת מיומנויות. הם יכולים לראות הרבה סיטואציות כסיטואציות דומות, במבנן, באיך שהן נראות, לסיטואציות שהם היו בהם וכבר יודעים לצפות, הם כבר היו שם, הם יודעים מה הצעד הבא הולך להיות, מה שווה להגיב. מאידך, זה כנראה לא הזמן ללמוד שפות חדשות, לאתגר בדברים שהם, כן, שאין להם ניסיון איתם, אבל בחלק גדול מהסיטואציות שבהם אנחנו נדרשים לעשות החלטות, הסיטואציות מאוד דומות לסיטואציות שהיינו בהן, ולכן מבחינה אפקטיבית אנחנו מתפקדים די טוב, גם כאשר הזיכרון לטווח קצר שלנו הוא קצת פחות טוב. תודה. של הטקס, לחלוקת הפרסים, ואני מבקשת מחברי הנשיאות לחזור ולתפוס את מקומותיהם על הבמה. להענקת הפרסים על שם מיכאל ברונו בשנת תשע"ג. כל זוכה שאקרא בשמו יתכבד לעלות לבמה בתורו. פרופסור יובל אורג ממכון ויצמן למדע. טוב, אז נעשה את זה בקצרה. יובל, מזל טוב. בתוך המעטפה הזו יש גם את הפרס ויש גם דברי הוועדה, אז תוכל לקרוא את זה ולהקריא למשפחה וליהנות מזה. אנחנו נחסוך לכולם את הדבר הזה, ופה זו תעודה שתוכל להתגאות בה, וברכות. תודה. ממש. ברכות רבות, נעמה. אז עכשיו אני לא צריכה כבר לחזור, אז ברכות, ממש בכיף. מזל טוב. רן, בבקשה. תהנו. תודה רבה. ואני מתכבדת לפתוח את הפרסים.
מתכבדת עכשיו להזמין את פרופסור נעמה פרידמן לשאת דברים. ערב טוב לכולם, ט"ו בשבט שמח ו-16 בינואר שמח. שומעים אותי מאחור? אני אצלך. תן לה את המיקרופון. מכובדיי חברי הוועדה המדעית, יד הנדיב, המכון ללימודים מתקדמים, כבוד הרקטור אהרון שי, משפחות יקרות. ערב טוב לכולם. אני מאוד מאוד שמחה בערב מרגש זה לומר כמה מילים בשם הזוכים בפרס על שם ברונו. בשבת טיילנו בין הרקפות והנרקיסים עם המשפחה, ויאלי שיושבת כאן מאוד מאוד התפעלה מזה שהעלים של הרקפות, כל אחד מהם הוא שונה. סיפרתי לה על מישהו אחר שהבחין בזה במאה ה-17, גוטפריד וילהלם לייבניץ, המתמטיקאי והפילוסוף הדגול, שטייל בגני הרנהאוזר בהנובר בשנת 1689, אני חושבת, והוא טייל עם מישהי שהוא הגדיר אותה כנסיכה ברוכת כישרון, והיא עלתה על זה גם, כמו יאלי, שמאוד מאוד קשה למצוא, למעשה בלתי אפשרי, למצוא עלים שהם כולם אותו דבר. לייבניץ, שהיה פילוסוף דגול, פיתח בעקבות זה, בעקבות הטיול הזה בין העלים, את עיקרון זהות הבלתי נבדלים שלו. ועיקרון זהות הבלתי נבדלים שלו אמר שאם יש שני עצמים שהם זהים בכל אחת מהתכונות שלהם, אז כנראה שהם אחד. אני חשבתי שזו דוגמה מצוינת לכמה תכונות של חוקרים פורצי דרך. לעשות קישורים, לחפש הכללות בכל דבר, אפילו אם רק הולכים ומטיילים בין העלים, ולהתעניין בדברים שעשויים להיראות בלתי שימושיים. אז חשבתי בעקבות זה לדבר היום בקצרה בזכות המדע הבסיסי, בזכות הדברים שלכאורה נראים בלתי שימושיים, בזכות החיפוש אחר האמת והיופי האסתטי בתיאוריות, גם אם אין להם באופן מיידי השלכות מעשיות. תגלית לשם התגלית, לשם הרחבת הידע האנושי. אז הנה הרקפות והנה לייבניץ. קארל פופר, הפילוסוף של המדע, דיבר על המטרה של המדע כ-unended quest. למעשה זה השם, כך הוא קרא לאוטוביוגרפיה שלו, ש-unended, end, יש לו שתי משמעויות, אחת זה סוף והשני זה תכלית, ואני חושבת שהוא בכוונה בחר בשם כזה שהוא שם דו משמעי. אני חושבת שזה מתאים מאוד לאנשים שאוהבים מדע ומחקר. אני חושבת שהוא הסתכל על המדע גם כעל סוג של חיפוש וחקירה מתמדת ובלתי מסתיימת, ולכן אני חושבת שזה מאוד מתאים לפרס ברונו. כי איך שאתם הגדרתם לנו את פרס ברונו, זה היה שאתם מכירים בהישגים המדעיים שלנו עד כה, אבל אתם מצפים מאיתנו ליותר. אתם מסתכלים על החקירה הבלתי מסתיימת, ואתם מצפים שאנחנו נמשיך ונגיע לפריצות דרך מדעיות גם בעתיד.
Unended Quest היא גם חקירה ללא תכלית, ללא אין שהוא מטרה בפני עצמה, אולי מלבד החדווה שבגילוי ובאסתטיקה המדעית. כמו שאפשר לדבר על יצירת אומנות בכלים של יופי וסימטריה ופשטות, אני חושבת שהרבה פעמים אפשר גם להסתכל על תיאוריות מדעיות בדיוק באותם כלים. יש היבט נוסף של החיפוש חסר התכלית הזה, חסר התכלית המעשית. בעצם אף פעם אי אפשר לדעת שמשהו חסר תכלית מעשית. והרבה פעמים אנחנו מופתעים שדברים שנעשו במדע, למען המדע, בסופו של דבר יש להם השלכות גם לתיאוריות מתחומים אחרים לגמרי, וגם אפילו השלכות מעשיות. אז אני רוצה היום לתת כמה דוגמאות מתוך המחקרים של שלושתנו, של שלושת הזוכים, לתגליות ותיאוריות שהיו לכאורה חסרות השלכות, אבל רק לכאורה, היו להם בסופו של דבר גם השלכות בינתחומיות וגם השלכות מעשיות. אז אני אתחיל ממה שקרוב לליבי, או קרוב למוחי, המוח האנושי, וחלק מהדברים שאני עובדת עליהם זה על דיסלקסיות. מירב דיברה על סוג אחד של דיסלקסיות, אני אדבר על סוג אחר של דיסלקסיות, אבל הרעיון הוא כזה, כשאנחנו מסתכלים על המוח האנושי או על המיינד האנושי, יש בתוכו כל מיני מרכיבים שקשורים לתהליך שבו אנחנו עוברים מהרגע שאנחנו רואים מילה כתובה, ועד שאנחנו מגיעים לצליל ולמשמעות של המילה. והמרכיבים האלה נמצאים במקומות שונים במוח. אז מירב דיברה בעיקר על החלקים הפונולוגיים, אני אדבר על חלק אחר, שהוא חלק שקשור לקידוד מיקום אותיות. כאשר אנחנו רואים מילה כמו המילה עברית, למשל, לא מספיק לנו לדעת שיש שם עין וטף ויוד ורייש ובית, אנחנו חייבים לדעת גם מה הסדר של האותיות בתוך המילה, כי אחרת יצא לנו מה? ערבית, או תעביר, או עברתי, או עיברת, או רעבתי, נכון? כלומר, אנחנו חייבים לדעת מה הסדר של האותיות בתוך המילה, ויש לנו אזור בתוך המוח שאחראי לעשות את זה. עכשיו, יש אנשים שבעקבות פגיעה בדיוק באזור הזה, יש להם מה שנקרא דיסלקסיית מיקום אותיות, ובעקבות זה, למשל, אם יקראו במקום בלשנית, בשלנית, במקום תירס טריס, במקום רוחצים, רוצחים וכן הלאה. כלומר, אתם יכולים, אם אתם רק מסתכלים על הדוגמאות לטעויות שהם עושים כשהם קוראים, אתם יכולים לראות שהם עושים סיכולים של האותיות שבאמצע המילה. ואנחנו עד היום עבדנו עם כמה מאות אנשים כאלה. גם כאשר, לא רק שהם קוראים בקול רם, גם כשהם מתבקשים להגדיר מילה, למשל המילה שהכתובה היא זאת, הם מגדירים את זה משהו קר שאוכלים אותו. למה? גלידה, נכון? ולמה שופטת עם מישהי שעושה ניקיון? שוטפת. זה נכון במובנים מסוימים, אבל הם ככל הנראה הבינו את המילה המסוכלת. עכשיו, אחד הדברים המשונים שגילינו, אחרי שגילינו שהדבר שהם עושים זה מסכלים אותיות, זה שיש עוד סוג של טעות שהם עושים באופן קבוע. והסוג הטעות הזאת הם שהם משמיטים אותיות כפולות. אז חוגגים, כמו שאנחנו חוגגים היום, הופכים לחוגים, גוררים לגורים, סביבון לסביון וכן הלאה. עכשיו נשאלת השאלה, מה הקשר בין מישהו שלא יכול לקודד את הסדר של האותיות, לבין מישהו שמשמיט אותיות כפולות, והם לא משמיטים אותיות שאינן כפולות. חשבנו, למשל הייתה לנו אחת מהמשתתפות שלנו, ספיר, שלא השמיטה אף עוד שהיא לא כפולה, אבל השמיטה 19 מתוך 50, השמיטה אותיות כפולות ב-19 מתוך 57 מילים. אז מה זה הדבר הזה? חשבנו, גרדנו בפדחתנו, ואז בא לעזרתנו לייבניץ. אותו לייבניץ שהסתובב בנהלים במאה ה-17. אתם זוכרים שלייבניץ אמר שאם שני אובייקטים הם זהים בכל התכונות שלהם, הם אחד. אז בואו נחשוב על האותיות האלה. אם יש לנו את המילה חוגגים, ויש שם שתי אותיות שהן בדיוק אותו דבר, מה ההבדל היחיד בתכונות בין הגימל והגימל? המקום שלהם, נכון? אז אם למישהו יש פגיעה בדיוק באזור שאחראי על המיקום של האותיות, אז מבחינתו שני הגימלים האלה, הם אחד, נכון? אם שני הגימלים האלה הם אחד, הוא יקרא את זה חוגים במקום חוגגים. וכאן אנחנו יכולים לראות שלייבניץ באמת לא חשב שהוא מפתח את התיאוריה שלו בשביל להסביר דיסלקסיה, אבל כמה מאות שנים אחר כך אפשר להשתמש בתיאוריה שלו כדי להסביר דיסלקסיה, ובשלב הבא גם לנסות לעזור לכל אותם אנשים שיש להם את הדיסלקסיה הזאת. עוד דוגמה אחת היא מתחום של אפזיה, של פגיעות מוח שגורמות לפגיעה בשפה. באזור הזה, שהוא, עכשיו אתם כבר מכירים את המוח מההרצאה של מירב, אם אתם מסתכלים, מוח מהצד הזה, זה החלק הקדמי שלו וזה חלק האחורי שלו, אתם יכולים לראות כאן באזור הזה, זה אזור שאחראי
על תחביר, על מבנים של משפטים, והאזור הזה פגוע אצל אנשים עם הפאזיה הזאת. ומסתבר שכאשר מתחילים לתת להם, מנסים לבדוק אם הם מבינים משפטים מכל מיני סוגים, יש דברים שהם מבינים ויש דברים שהם לא מבינים. למשל, אם נותנים להם את המשפט הזה, את איזה פיל הילד מרטיב, הם לא יודעים על מי להצביע. וכאשר שואלים אותם, תראה לי את הדג שהצוללן תופס, הם אומרים, או זה, או זה, אני לא יודע בדיוק. הם מבינים דג, הם מבינים צוללן, מבינים תופס, אבל לא יודעים מי עשה מה למי. את הג'ירפה הזאת, הפרה מלקקת, גם את זה הם לא מבינים. אבל אם הייתי שואלת אותם, תראה לי הג'ירפה מלקקת פרה, הם היו מצליחים. ואם הייתי אומרת להם, תראה לי, זאת הג'ירפה שמלקקת את הפרה, הם היו מצליחים. עכשיו נשאלת השאלה, איך אפשר להסביר את הדבר הזה שנראה לכאורה כאוטי? חלק מהדברים הם מצליחים וחלק לא. אז השאלה אם זה כאוס, והתשובה שלנו היא בכלל לא. אבל זה בכלל לא, רק אם יש לנו תיאוריה מתאימה כדי להסביר את זה. והתיאוריה המתאימה כדי להסביר את זה היא שוב תיאוריה שנוצרה לטובת המדע בלבד, לטובת הרחבת הידע, ולא הסתכלה בכלל על אנשים אחרי פגיעות מוח, וזאת התיאוריה הבלשנית. תיאוריה בלשנית, אנשים שמתעניינים בבלשנות, יושבים וחושבים, מחפשים הכללות על משפטים, והם מגלים שבעצם את הילדה, הסבתא מנשקת, זה אותו משמעות בדיוק כמו הסבתא מנשקת את הילדה. ומכאן הגיע הרעיון של תנועה תחבירית, את הילדה זז לתחילת המשפט ויוצר מה שאנחנו קוראים משפט עם תנועה תחבירית. עכשיו, כאשר מתחילים להסתכל מה המשפטים שאנשים עם הפאזיה הגרמטית לא מצליחים להבין, רואים שהם כולם משפטים שעברו את התנועה התחבירית הזאת. כלומר, פתאום, ברגע שאנחנו יודעים איזשהו מושג מתוך התיאוריה הבלשנית, אנחנו מסוגלים לעשות סדר במגוון של תופעות שנראו לנו בלגן אחד גדול או כאוס לפני כן. אז שוב, התיאוריה, וזה הוספתי לכבוד מרב, מוח מנופח, גם כאשר אנחנו מסתכלים בהדמיה מוחית ב-MRI, אנחנו יכולים לראות שהאזור הזה הוא אזור שמגיב לתנועה תחבירית. כלומר, שוב, תיאוריה שהתפתחה באופן לחלוטין חסר מטרה מעשית, מצליחה להסביר לנו תופעות אצל אנשים אחרי פגיעות מוח, ומכאן הדרך קצרה לשיפור האבחון שלהם ולשיפור הדיבור שלהם. כלומר, לעזרה, השלכות מעשיות מיידיות לדבר שהוא בעצם תיאוריה בלשנית. אז אנחנו רואים בעצם שיש כאן איזשהו סוג של מארג. מארג של תיאוריות מתחומים שונים, דברים חסרי השלכות מעשיות לדברים בעלי השלכות מעשיות. אז השאלה הבאה שאני רוצה לשאול זה, יובל, מה הוא הורג? אז בשנת 1937, איש בשם אתורה מיורנה, פיזיקאי תיאורטי סיציליאני, הראה שיכול להיות שקיימים חלקיקים חסרי מטען, שהם האנטי חלקיקים של עצמם. אני נראה לכם כאילו אני מבינה בזה, אבל זה יובל הסביר לי את זה כשנפגשנו. והם קוראים להם הפרמיון של מיורנה. ויובל, שגם הוא פיזיקאי תיאורטי, פיתח תיאוריה שהראתה איך אפשר ליצור מצבים קוונטיים שבהם מתקיימים חלקיקים מדומים, חלקיקים שמתאימים להגדרות האלה של הפרמיון של מיורנה. עכשיו, זה דבר תיאורטי לחלוטין, אבל כמו שגילה לי יובל, מסתבר שהחלקיקים האלה עשויים להיות אבני בניין של מחשבים קוונטיים שיהיו יציבים במיוחד. כלומר, שוב, אני חושבת שגם אתורה מיורנה וגם יובל הורג עשו את זה למען המדע, למען התגלית, למען הרחבת הידע, אבל בסופו של דבר אנחנו עשויים להגיע להשלכות מעשיות לחלוטין. רני שפיגלר, שהוא, אני חושבת, אחד האנשים הכי בינתחומיים שאני מכירה, והתיאוריות שלו שואבות מתיאוריות בדיסציפלינות אחרות, והוא לפעמים שואב גם מתודות מחקריות מדיסציפלינות אחרות. מה שהוא עושה, בין השאר, זה חוקר הטיות בקבלת החלטות של צרכנים והאינטראקציה שלהם עם השוק. כשאתם חושבים על דברים כאלה, אם חושבים על קבלת החלטות וצרכנים ואינטראקציה עם השוק, אנחנו רואים אינטראקציה בין פסיכולוגיה, חקר רציונליות והיעדרה, לוגיקה, פילוסופיה אולי, תורת המשחקים וכן הלאה. היום למשל התחלתי לקרוא מאמר שהוא כתב על מודל לאחסון ואחזור מידע, שהוא מין מודל מנוע חיפוש של מילות מפתח שמבוסס על כללי השוק החופשי. יותר בינתחומיות מזה אני חושבת שאי אפשר. התמונה הזאת לקחתי ממאמר מרתק שרני שפיגלר כתב,
שבו הוא מדבר על איך השפיעה התיאוריה הכלכלית על דרווין כשהוא פיתח את תורת האבולוציה שלו, ואיך היום בכלכלה משתמשים במה שדרווין פיתח בשביל לפתח תיאוריות כלכליות. אז אני יכולה לסכם אולי במשהו שרני בעצמו כתב, יותר מכל ממחיש הסיפור שלנו, שמעתם שאמרתי ממשיך? ממחיש הסיפור שלנו כמה בינתחומיות מהווה אוויר לנשימה עבור מחקר מדעי. כלומר, אנחנו בעצם לא יכולים אף פעם לדעת מהיכן תגיע התיאוריה שתסביר לנו מונחים בתחום אחר לגמרי. הבינתחומיות היא דבר שהוא חשוב מאוד. כמו שאמר פעם מאיר אריאל, אם אנשים היו יודעים בחלומות של מי הם מככבים בתור מה. אז אני רוצה לסיים ולהזכיר את יהודה עמיחי שדיבר על שלווה גדולה, שאלות ותשובות. אנחנו רוצים מאוד מאוד להודות ליד הנדיב ולמכון ללימודים מתקדמים על ההכרה בחיפוש שלנו אחרי תשובות לשאלות עד היום, ובתמיכה בשאלות הבאות שאנחנו נשאל, ולהודות מקרב הלב לכל מי שתמך בנו בכל השלבים האלה של חיפוש תשובות לשאלות, שקיבל בהבנה את זה שכשאנחנו רואים רקפות אנחנו חושבים על לייבניץ. הסטודנטים שלנו, בני זוגנו האהובים ומשפחותינו. תודה רבה. תודה רבה לנעמה. תם הטקס וכולם מוזמנים לקבלת הפנים בלובי קומה אחת. תודה רבה. תודה רבה לאפרת. תודה רבה. תודה מאוד מאוד מאוד.